שלום ילדים, שלום לכולכם, אני ליאורי ממפתחות הקסם של דידי ומשפת הג'ירף, כן, שפה של ג'ירפות. היום אני שמחה כל כך לפגוש אתכם, סבים וסבתות, ילדים וילדות. היום אנחנו נספר סיפורים ונשיר שירים. ואת מי אנחנו פוגשים? קודם כל תמיד את פאף הג'ירף. פאף הג'ירף מגיע כדי להרגיע. היי, שלום ליאורי ושלום לילדים. שלום פאף הג'ירף, אנחנו כל כך שמחים לפגוש אותך. אני מגיע כדי להרגיע. אז אולי פאף נזמין את החברה הראשונה שלנו מהחבורה, קוראים לה נטע, תזמין אותה. נטע! היי נטע! שלום לכולם, hey, שלום פאף. איזה כיף להיפגש, וואו. את יודעת, אני מגיע כדי להרגיע. אז אני אומר לך ששימי יד על הלב עם כל הילדים ותנשמי נשימה עמוקה. ובוא מוכנים. נשאיר את הסיסמה. את הסיסמה, 3-4. קחי נשימה עמוקה. אני לוקחת נשימה עמוקה. מחכה בסבלנות עוד דקה. מחכה בסבלנות עוד דקה. טומבה, טומבה לסובב. טומבה, טומבה לסובב. ומה יצא לי מן הלב? ומה יצא לי מן הלב? וואו, אז נטע, את יודעת מה נעשה היום? מה נעשה אנחנו היום? אנחנו תכף נפגוש את מפתחות הקסמים. אנחנו נספר על סבתא מרגלית. נספר לילדים מהי גבורה ומי הוא הגיבור. ונכין את גלימת הגבורה. איזה כיף! מוכנים שנתחיל? אז נתחיל עם השיר. 3-4. מוכנים? גם אתם? אז כולכם בבית השירו איתנו. שלום ילדים. אתם ודאי שואלים. מה נעשה היום? אולי נספר סיפור על דרקון? לא. אולי על פוקימון? לא. אבל כן נספר על נטע מהחבורה שלמדה לחכות בסבלנות עוד דקה. מוכנה? ו... סבלנות, סבלנות, לא קונים בשום חנות. סבלנות, ילדים, זה מפתח הקסמים. אז שקט, מתחילים. וואו, ליאורי, בואי נספר לילדים על מפתחות הקסמים. מפתחות הקסמים. עם מפתח הפה, אנחנו לוקחים נשימה עמוקה ומספרים סיפורים. וואו, ועם מפתח העין אנחנו מסתכלים ומתבוננים על ילדים אחרים ובודקים איך הם מרגישים. עם מפתח האוזן אנחנו מקשיבים לשירים ולאנשים שאנחנו אוהבים. נכון, ועם מפתח הלב, מפתח ממש חשוב, אנחנו חולקים ומשתפים ואוהבים. איזה כיף. אז עם מפתחות הקסמים הם מאוד מאוד עוזרים לנו להתגבר. כי את יודעת, אני שמעתי שאת מאוד גיבורה, נטע. כדי שנוכל להתחיל, את היא סבתא מרגלית. סבתא מרגלית, וואו. סבתא מרגלית היא ממש גיבורה. באמת? כן, תספרי לנו במה את גיבורה. אני גיבורה, אני חושבת שאני גיבורה, כי אני יודעת לספר בדיחות בחרוזים. באמת? ואני יודעת להצחיק את הילדים. אולי תספרי לנו איזה חרוז. למשל, יש לי סבתא מרגלית נפלה לתוך שלולית. גם לי יש חרוז, אבל אני אספר לך אותו אחרי השיר. אוקיי, אז אנחנו קודם כל נספר לכם שלהיות גיבור או גיבורה זה בעצם להתגבר על כל בעיה. ולחשוב, מחשבה טובה. נכון, אני ממש התגברתי על הבדידות. כמובן שדידי וכל החבורה עשו לי משלוח, שלחו לי חרוזים ובדיחות, ואני התגברתי. וגם אתם יכולים להיות גיבורים, ילדים שתדעו, גם סבים וגם סבתות, גם ילדים וילדות. מה המחשבה הטובה שלכם? מחשבה טובה. מחשבה טובה? מחשבה טובה, קודם כל אני רוצה לשים גלימה. אני גם אשים את הגלימה שלי. נכון, גלימת הגבורה, בעזרתה אנחנו מתעטפים. חושבים מחשבות טובות ומרגישים ממש גיבורי על, כי הצלחנו להתגבר על כל בעיה. אז עכשיו אנחנו רוצים להזמין אתכם לשיר איתנו את השיר של מחשבות טובות ואיך להשתמש בעזרת הדמיון. אני הולך לישון, מה שעוזר זה הדמיון.
אני יכול לבחור שהדמיון לי יעזור. כשאני הולך לישון, מה שעוזר זה הדמיון. אני יכול לבחור שהדמיון לי יעזור. ביחד אתם, תכינו איתנו ידיי. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. ביחד. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. כשאני הולכת לישון, אני יכולה לדמיין, אני יכולה לדמיין שאני בעצם מלכה. אני מקבלת המון מתנות. אני מקבלת המון הפתעות ומתנות. כמה הפתעות. כשאני הולך לישון, מה שעוזר זה הדמיון. אני יכול לבחור שהדמיון לי יעזור. כשאני הולך לישון, מה שעוזר זה הדמיון. אני יכול לבחור שהדמיון לי יעזור. איפה הידיים שלכם? 3-4. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. אתם. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. חבר, חבר, אני מתגבר עם הפחד מדבר. עם הפחד מדבר. פעם פעם. שמעת, נטע? איזה כיף, ליאורי. איזה כיף, יש לנו פה עכשיו המון ילדים, גיבורים וגיבורות מכל הסוגים. ועכשיו אני רוצה לספר לך שהחבורה היא חבורה נפלאה ששומרת על העולם. אז אולי את... אני הבטחתי לך חרוז. נכון, עוד חרוז, חרוז על סבתא, כן. סבתא מרגלית ששרה כמו מדונה, והיא מתגברת על הקורונה. וואו, ברור, אני התגברתי על הבדידות ואני התגברתי על הקורונה. ליאורי, אני צריכה ללכת לספר לעוד ילדים שהם יכולים לחשוב מחשבות טובות ולהתגבר. אז נטע, להתראות. להתראות. תמשיכו במשימות הנהדרות. וואו, אז ילדים, אנחנו רוצים להזמין אתכם גם להיות גיבורים. אנחנו עוד מעט נלמד אתכם לעשות את הגלימה. אבל לפני זה אני רוצה לשיר איתכם שיר שיחבר אתכם לחבורה, למפתחות הקסמים. החבורה שלנו שומרת על העולם. היא עוזרת לילדים שפוחדים או דואגים מה יהיה. אז בואו ביחד תעזרו לדידי והחבורה לשמור על העולם. לשמור על העולם. כמה כיף שיש לנו עולם. יש. כמה כיף לשמור עליו, לשמור בשביל כולם. על סביבה נקייה, גם לא ללכלך. על יער ירוק, כדי לא לזרוק. על המים נקיים, כי יש שם דגים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. אם נשמור... בוא פאפ, בוא! פאפ, תשאיר איתנו! כמה כיף שיש לנו, שיש לנו עולם. כמה כיף לשמור עליו, לשמור בשביל כולם. על סביבה נקייה, גם לא ללכלך. על יער ירוק, כדי לא לזרוק. על המים נקיים, כי יש שם דגים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. איזה כיף לרקוד! איזה כיף לשמור על העולם. להתבונן בחברים, לחפש אנשים, לעשות מעשים טובים. נקציה, גם לא ללכלך. על יער ירוק, תמיד יהיה קיים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. אם נשמור על העולם, הוא תמיד יהיה קיים. איזה כיף.
להפך, אני אוהב לשיר שירים. לשמור על העולם. אז פאף וכל הילדים, אנחנו רוצים לספר לכם שוב ולהזכיר לכם שאנחנו ביחד חבורת מפתחות הקסמים. וכדי שתהיו חלק מהחבורה, אנחנו רוצים להזמין אתכם להכין גלימה. גלימת קסמים. גלימת גבורה. כל אחד יכול להרגיש שם ממש גיבור על. אז מה להביא? מה להביא בשביל להכין את הגלימה? להביא אלבד, כן. להביא מספריים. להביא טושים וצבעים. ואפשר גם עם מפה חד פעמית להכין גלימה. אז בואו נצפה. אפשר גם לקשט עם מדבקות. נכון. אז בואו נראה איך מכינים גלימות. אוי, פאף הג'ירף, אתה יודע, אתה צריך גלימה ממש ארוכה, כי הצוואר שלך כל כך גבוה, והלב שלך ענק, אתה צריך גלימה ענקית. אז אנחנו רוצים להזכיר לילדים להיכנס אלינו לפייסבוק. מפתחות הקסם, שפת הג'ירף. אנחנו רוצים שתעשו לנו לייק, אנחנו רוצים שתצפו גם בסרטים שלנו בערוץ היוטיוב, וכמובן, תוכלו להיכנס לעמוד שלנו. אתם יכולים להצטרף לחבורה, מוכנים להצטרף לחבורה, יהיו שם בובות וספרים ורעיונות ומשחקים. אז מה עשינו היום? פאף, מה עשינו היום? סיפרנו על סבתא מרגלית הגיבורה, נכון? סיפרנו על נטע מהחבורה. סיפרנו גם איך מכינים גלימה, ולקחנו נשימה. איזה כיף! איזה כיף! בעזרת מפתחות הקסמים, כולנו ממש גיבורים. אז אנחנו רוצים להודות לכם שצפיתם בנו. אנחנו רוצים להגיד לכם שלום, שתרגישו טוב, שיהיה לכם כיף, ואל תשכחו לקחת נשימה. עמוקה. אז בואו תכינו יד, אנחנו נשיר עכשיו לסיום את שיר אמור שלום. כולם מוכנים? אמא, אבא, סבתא, כל החברים, מוכנים? אמור שלום. כן, מה היה לנו היום? אמרנו שלום, חיפשנו חברים. הכרנו את סבתא מרגלית. במפתחות הקסמים. נכון, ואנחנו יכולים לעשות עוד המון המון רעיונות שיש לכם אותם כרגע, אתם יכולים לראות אותם. ובואו נגיד ביחד שלום וניפרד. איפה הידיים שלכם? מוכנים? אמור שלום, שלום. אמור שלום, שלום. אמור שלום, שלום. להתראות.